מנהיגי חינוך יקרים, גננות, מחנכים ומחנכות, מורים ומורות, יועצות, מנהלים ומנהלות, מפקחים, מפקחות והנהלת החמ"ד, ברוכים הבאים לכנס מנהיגי חינוך החמישי תשע"ה, בסיוון חזון החמ"ד מחולל מציאות. המיצג שראיתם, שרו אותו מקהלת שרי דרום, מתלמוד תורה כפר דרום, יוצאי גוש קטיף, יבנה ויקונן. בהשמעת בכורה של חזון החמ"ד שנכתב הולחן לכבוד מעמד זה. קהל נכבד, אני מתכבד להזמין את מנכ"לית משרד החינוך, הגברת מיכל כהן. בבקשה. שלום לכולם, הרב גיסר, דוקטור אברהם ליפשיץ, מפקחים, מנהלים, מורים, גננות, יועצות, צוותי חינוך. ככה עיינתי בחומרים וראיתי משפט שאתם בוודאי מכירים היטב, יין ישן בקנקן חדש. בעצם בחזון החמ"ד אתם בודקים, שואלים, נקראים לשאול שאלות, לקרוא ולעצור מדי פעם ולבחון, לבחון מה אתם משנים ומה אתם מחזקים. ובכלל, איך מחוללים את המעשים הכל כך גדולים שייצרו את המציאות הבאה. אז נכון, כשמדברים על חזון ומציאות, כאלה שמבוססים על עקרונות של צדקה ומשפט, של שליחות ומסירות, של ערבות ההדדית, של אהבת הבריות. המילים הללו היו חרוטות לאורך כל החוברת שלכם, שנקראת החוברת של החמ"ד מחולל מציאות, מילים שהיו לאורך כל האמירות בחזון שלכם. אחד מהעמודים החזקים שאתם מובילים והם עמודי התווך שלכם זה הנושא של ההצטיינות הערכית. הצטיינות שהיא סמל ביהדות המשיכה להיות אבן היסוד שלכם כחמ"ד. ההתנדבות, הנתינה, הערבות ההדדית הם לא רק בעיתות של חירום, הם נעשים בכל יום לאורך כל השנה. בין הפרויקטים הרבים שאתם עושים, הנושא של חמ"ד וחסד, במסגרתו אתם אוספים מדי חודש כ-45 טון של אוכל בעבור נזקקים. תוכניות אחרות שאתם מפעילים בהכנה לגיוס משמעותי ותוכניות נוספות. אני רוצה לומר פה, שנה שעברה שהייתי פה דיברתי על הנושא של למידה משמעותית, ואמרתי שבעצם בחמ"ד הנושא של למידה משמעותית באמצעות הסיפור של לב לדעת היה לפני שהמערכת כולה אימצה אותה. ובעצם גם פה כשאנחנו מדברים על התפתחות ומעורבות חברתית שכלל ילדי ישראל יצטרכו לעשות כחלק למידה שלהם, כחלק אפילו מתעודת הבגרות, אני חייבת לציין שאתם הייתם הראשונים במחנה. זאת אומרת, הנושא של נתינה, של התנדבות, של עשייה חברתית ולא לשם משהו מסוים, נדמה לי שאתם המובילים. לצד הנושא של מצוינות ערכית, החמ"ד בהובלתו של אברהם ליפשיץ, בהחלט. אברהם והחמ"ד לא מוותרים
על הנושא של המצוינות הלימודית. וגם שם אתם, אנחנו רואים שההשקעה מרובה נושאת פרי, וכבר אנחנו רואים במבחני המיצב התקדמות מאוד גדולה בנושא של המדעים, המתמטיקה, העברית, האקלים, ויש עוד מקום לשפר, והוא האנגלית. אני בהחלט חושבת שאתם מראים, כשאתם מכוונים למשימה, מכוונים למטרה, אתם יודעים להשיג אותה, ונדמה לי שעל זה הברכה. אברהם כותב לכם מדי סוף שבוע וקורא לכם מנהיגי החינוך. אתם המפקחים, המנהלים, המורים, הגננות, היושבים פה והאחרים, מנהיגים של המערכת הזאת. אתם אלה שמחזקים את שני העמודים החשובים האלה של ההצטיינות הערכית וההצטיינות הלימודית. המנהיגות שלכם, של צוותי החינוך, היא שמייצרת את ההצטיינות. מנהיגות שאינה מסתיימת בתוך מתחם הכיתה, שאינה מסתיימת בגבולות בית הספר, ואינה מסתיימת עם צלצול הפעמון. מנהיגות שעיני החברה נשואות אליה, ולכן היא נמצאת בכל עת ובכל מקום. היא מלווה ותומכת לאחר הצלצול. שנה שעברה לצערי היינו בצוק איתן, ונדמה לי שאז דיברנו על כך שימים רבים חובטים במערכת החינוך. ימים רבים אומרים משהו על המורים, אומרים משהו על המנהלים, אומרים משהו על הילדים, אומרים משהו על כך שמערכת החינוך היא כזו ואחרת. ונדמה לי שהמנהיגות שלכם, שנבחנה גם בשעת משבר, היא בעצם המנהיגות שמייצרת את החברה. היא בעצם המנהיגות שמכוונת את החברה העתידית. והמלאכה היא לא קלה. היא מלאה באתגרים. אנחנו זקוקים לנחישות. אנחנו לא צריכים לוותר על הדרך החינוכית. אנחנו לא צריכים לוותר על החלשים בתוכנו. אנחנו צריכים לזכור שחוסנה של החברה הוא כחוסן החלש בתוכה. וגם אם חובטים בנו, וגם אם מקופפים אותנו, וגם אם מוחים נגדנו, אנחנו עדיין צריכים לדאוג לחלש שבתוכנו. זו הזדמנות לומר לכם תודה רבה על העשייה החינוכית המבורכת, שנעשית יום יום, שעה שעה. זו לא במה שכל יום מקבלת, שצוותי החינוך כל יום מקבלים במה לומר את המעשה החינוכי הכל כך גדול שהם עושים. בדרך כלל זוכרים להגיד את מה שלא עובד. אנחנו פרסמנו לא מזמן את הסקר של הרמה, סקר ההורים, שיראה, שאתם יודעים, שואלים את העובר אורח, איך מערכת החינוך במדינת ישראל, מה הוא יגיד? על הפנים. כששואלים אותו, איך המורה אצלך בכיתה? איך בית הספר שלך? איך מנהל בית הספר שלך? בדרך כלל הם אומרים, לא, אצלי זה אחרת. אצלי בית הספר, המורים והמנהלים נהדרים. ונדמה לי שהסקר של הרמה, הוכיח שוב את מה שכולנו יודעים כאנשי חינוך. ש80% מציבור ההורים גאה במערכת שלנו, 80% מציבור ההורים אמר שחינוך וערכים, שלמידה וערכים, שהישגים וערכים, מקומם זה לצד זה ולא אחד על חשבון השני. ציבור ההורים הביע את הגאווה שלו במערכת, בפריזמה של הילד הפרטי, דרך המורה, המנהל, הכיתה. ונדמה לי שהאמירה הזאת מגיעה קודם כל ליושבים פה. אז תודה לכם. ולא תכננתי לעשות את זה על הבמה, כי הוא עדיין לא יודע, אבל אני חושבת שבעקבות מחיאות הכפיים שמעתי לאברהם ליפשיץ, אז אני רוצה להודיע לו ולהודיע לכם, אבל בעיקר לו, שהוא מקבל את פרס המנכ״ל להצטיינות. בהחלט מגיע לו, אני לא יודעת איפה הוא.
זה מרגש. רגע, אל תלך. מי שיודע, אתם בוודאי יודעים, ואברהם לא ידע עד הרגע הזה, ומה שאתם קמים ומוחאים כפיים, אני חושבת שזו ההוקרה האמיתית של המערכת לאברהם. פרס המנכ״ל הוא רק ציון של מערכת שאומרת, כזה אנחנו רוצים לראות בשירות הציבורי. לאברהם לא קל איתנו, ולנו לא קל איתו, כי הוא נלחם על כל... לפעמים אברהם מאיר לי כשאני מעלה איזה נושא בהנהלה, אז אתם מכירים את אברהם, מנומס, לא יוצא מכליו, אומר לי, יש דברים שלא אומרים בפומבי, אז זו הזדמנות לומר לך שגם הוויכוחים הם תמיד ממקום באמת של כבוד, ממקום של הערכה מאוד גדולה, והלוואי וירבו כמוך. תודה רבה. חופשה נעימה לכולכם. אני מתכבד להזמין את מי שמוביל את ספינת החמד, דוקטור אברהם ליפשיץ, ראש מנהל החינוך הדתי. בבקשה. צהריים טובים לכולם. היה מרגש, מיכל, איך עשית את זה ככה בלי להודיע? משום שביקשו ממני שאומר דברים קצרים, אז קראתי, אני אקרא מהכתב. אולי נדלק קצת שיהיה יותר קצר. ברשות המנכ"לית היקרה, סגניתה, מנהלי המנהלים שנמצאים פה מהנהלת משרד החינוך, הרב אבי, הנהלת החמד, מפקחים, מורים, גננות, צוותים יקרים, מרגדי ועוד אנשים שבטח לא זכרתי את שמם, אבל כולם אהובים וטובים. אני מבקש לפתוח בתודה, והתודה היא תודה בשם כולנו לריבונו של עולם. נקרא את זה כסדר. מודים אנחנו לך השם אלוקינו, לך השם אלוקינו, על הזכות של כולנו להשתדל להעניק חינוך בענווה, במסירות את ילדי ישראל. מודים אנחנו לך על הזכות לחיות בדור של גאולה, ולהיות שותפים ופועלים עם אל בחינוך תלמידינו, לראות את החסד שעושה עמנו הבורא בחיים במדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו אחרי 2000 שנות גלות. מודה אני לפניך מלכי וקיים על הזכות הגדולה להיות שותף לעשרות אלפי מנהיגי חינוך בחמד, החינוך הממלכתי דתי, ולהרגיש שכולנו משפחה אחת, בית חינוך כמשפחה. לפני כשנתיים פניתי לאורי אורבך זיכרונו לברכה, הייתי מצייץ איתו מדי פעם, בהתייעצות אם נכון וכיצד למתג את החמד, אולי להחליף שם, לשנות משהו. הוא חשב שבריר שנייה, מי שהכיר אותו, הרים את ראשו ואמר לי, אברהם, אין מה לשנות, הכל נמצא כאן. חינוך, ממלכתי, דתי. מודים אנחנו לך השם אלוקינו, על הזכות של כולנו להיות שליחים, ולקום כל בוקר ובשמחה לחיות בתודעת שליחות. הגמרא בדף היומי שלמדנו השבוע במסכת נדרים, דנה, האם הכהנים הם שלוחי דידן או שלוחי רחמנה? האם הכהנים הם שלוחים שלנו או שליחים של הקדוש ברוך הוא? כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא. אמר רבי יוחנן, אם דומה הרב למלאך השם, תורה יבקשו מפיו. בענווה גדולה, אנחנו הכהנים המלמדים תורה ודעת. אנחנו השליחים של ההורים במצוות ושיננתם לבניך, בבתי החינוך, ושליחים של הקדוש ברוך הוא ללמד תורה לעמו ישראל באהבה. אם חב"ד לא תופסים את השם, הכנס הזה היה צריך להיקרא כנס השליחים של החמד. הרב זצ"ל כתב על אלוקיי, עד שלא נוצרתי איני חדיי, ועכשיו שנוצרתי כאילו לא נוצרתי. אדם נולד בזמן מסוים, בתקופה מסוימת, כנראה שיש לו שליחות באותו דור. במקרה שלנו, כולנו שליחים בעבודת הקודש, של החינוך של ילדי ישראל בחינוך הממלכתי דתי. השליחות היא מתמדת, היא לא מתחילה בנו ולא מסתיימת בנו.
השליחות שלנו היא חלק ממרוץ השליחים הגדול של עם ישראל לדורותיו. מודים אנחנו לך השם אלוקינו על הזכות שלנו בחמד להיות בענווה. מי שמנסים להוביל בקליטת העלייה שלנו זוכים בחסדי שמיים. מבני העדה האתיופית, עלייה מצרפת, בני המנשה, קבוצות מתוניס ותימן ועוד. החמד לאורך כל שנותיו היה החלוץ לפני המחנה בקליטת עלייה. זו זכות גדולה להיות חלק מהתגשמות חזון הנביאים. מאלה חייו תעופנה וחיונים אל הרבותיהם. מודים אנחנו לך השם אלוקינו על הזכות להתחנך ולחנך את תלמידינו לחינוך של תורת חיים, של שילוב של תורה ודרך ארץ, תורה ועבודה, תורה והשכלה כללית, של תורה עומדת במרכז חיינו, מתוכה אנו יוצאים לכל שטחי החיים, לעולם של רוח, לצבא, לכלכלה, למשפט, לתקשורת, לטכנולוגיה ולכל מה שנכון וחשוב לחברה במדינת ישראל. מודים אנחנו לך השם אלוקינו על הזכות להיות שותפים לעשרות אלפי מורים וגננות העובדים במקצועיות רבה ובמסירות נפש, כל אחד בתחומו, בשאיפה למצוינות, במשמעת עצמית ובחינוך לאידיאליסטיות. תוכנית לב לדעת מחייבת את כולנו לצד החינוך למצוינות והחתירה להישגים גבוהים בכל מקצועות הלימוד, להתחנך לעמל תורה, לאהבת תורה, לחדוות התעת ולחיבור הלב. מנהיגי חינוך יקרים, כולם אהובים וטובים, הכינוס שלנו היום הוא בסימן חזון החמד מחולל מציאות. בדברים שהזכרנו עד כה פגשנו את חזון החמד המתממש במציאות חיינו, בתוך בתי הספר וגני הילדים ומחוץ למסגרות הלימוד, בתרומה הייחודית של בוגרי החמד לדורותיהם לחברה במדינת ישראל יחד עם כל בית ישראל. מרטין לותר קינג בשנת 1963 בעומדו מול 200 אלף פעילי זכויות אדם אמר: יש לי חיום שיום אחד באלבמה ילדים שחורים קטנים ישלבו ידיים יחד עם ילדים לבנים קטנים. רק מי שחולם משיג, והיכן שחלומו של אדם שם הוא. מספרים על רבי מאיר שפירא מלובלין, שאבא שלי זכה עוד להכיר אותו, שבאותו ילד קטן הוא דיבר עם חבריו הילדים על הרעיון של הדף היומי. הילדים בני השש צחקו ולא חשבו כהוא זה. כולנו יודעים על המהפכה שהתחילה במוחו וחלומו של מאיר כי הקטן בלובלין, ולאן היא הובילה היום. בסיפורה של רבקה אליצור, סיפור הילדים על כנפי נשרים, היא מספרת על הסבא של ציון הנמצא בגלות שהיה עיוור. אבל דווקא עצימת העיניים נתנה לו אפשרות לצאת מהכאן ועכשיו ולחלום. להיות איש חזון שרואה הכי רחוק שאפשר. כך הוא אמר בסיפור, בעיניים אלה אסומות בתימן, אני רואה את ארץ ישראל, הנה הכרמל, הנה הירדן והנה ירושלים. עלה למעלה, עלה, כתב הרב זצ"ל, קודם לכל צריך לחלום, כל מורה בתפקידו, בליווי כל תלמיד שיחלום את חלומו, כל מוסד חינוכי צריך לחלום על המקום הרחוק ביותר, שם נכון שיהיה בית הספר או גן הילדים. לאן אנחנו אולי מבקשים ללכת? לאן אולי אנחנו מבקשים לטפס ולעלות? מה אנחנו היינו רואים בחזיוננו? במבט חזוני, החמד לא רק מצליח לחנך לשמור על איזון נכון בין מודרנה למסורת, בין חדש לישן, אלא הוא יהיה שותף ליצירה מחודשת של איש ציוני דתי, לומד את תורת ארץ ישראל, משלב בין עולם המחשבה, האגדה וההלכה, המשפיעים על אורח חייו ועל חיי החברה במדינת ישראל. במבט חזוני החמד גדל מספרית באופן משמעותי ומהווה את השתיתה של החברה הישראלית. היעד של ועמידו תלמידים הרבה הולך ומתממש נגד עינינו. החמד מרחיב את גבולו לציבורים שונים ונוספים כשיש מקום לכל כיוון, דעה וייחודיות. לכל אדם משנה לימדו אותנו בית הלל. לכל תלמיד יש מקום של כבוד בחמד. הוא חלק מהמשפחה הגדולה וכל תלמיד מלמד את סביבתו קהילתו וכולם מקבלים זה מזה. חזון החמד שותף לכולם, משמש את מקור הרעיוני וככוכב צפון. במבט חזוני לצד הייחודיות והחינוך לזהות ציוני דתית, החמד פותח את עולמו להיכרות, קבלה ונתינה לחברה הישראלית כולה, למגזר החרדי ולחינוך הממלכתי. ויעד אישה יחד שבטי ישראל נמצא על סדר היום של בית הספר. במבט חזוני כל משפחת החמד, מורים, תלמידים והקהילה כולה, חיים הלכה למעשה את הכתוב בחזון. אנו פועלים להתקרב אל אבינו שבשמיים, מתוך מחויבות לחינוך כשליחות לכלל ישראל, מתוך שאיפה לשותפות ביצירת חברת מופת, מקדמים חדוות הדעת ומצוינות, מתפללים להיות בתים של תורה, אהבת השם, מידות טובות ודרך ארץ.
במבט חזוני מתוך המהלך שהתחלנו בחיבור שלנו עם יהדות התפוצות, חמד ותפוצות, ובסייעת הדשמיה, אנחנו נזכה במהרה לראות את אחינו מגיעים לארצנו מרבה כנפות הארץ בהמוניהם. לחמד יש תפקיד מרכזי בקליטת העלייה מהפזורות כולם. חולמים אנו כולנו בשוב השם את שיבת ציון. במבט חזוני בתי החינוך של החמד זוכים להוסיף אור, ובסייעת הדשמיה ובתפילה לקדש שם שמיים בענווה. וכל הרואה אותנו יאמר, ישראל אשר בך את פער. אני מבקש לסיים. הרב סולובייצ'י כתב בימי זיכרון, וילכו שניהם יחדיו, דרכו של אברהם אבינו על יצאות קדימה, אל המקום שראה מרחוק חזון. אבל אברהם לבדו, אברהם אבינו, בלי סיוע, אינו מסוגל להגשים שום דבר חזון, כך כותב הרב סולובייצ'יק. צריך שיהיו לו חברים לדעה שיצעדו יחד עמו, ילחמו ויחד איתו יתגברו על המכשולים. היחדיו הוא הכרחי. על היחד הזה של כל מנהיגי החינוך בחמד, אני מבקש לומר תודה על הזכות להיות בשליחות בדור של גאולה. תודה להנהלת המשרד בהזדמנות הזאת, שאנחנו לכאורה מתווכחים, משה סגי פה וכולי, אבל באהבה גדולה, בהערכה גדולה, וכולם מבינים שהחמד בענווה רוצה להיות, לעשות טוב, כמו שאמר חנן פורט בזמנו, להשתדל לעשות טוב לעם ישראל, וזה לא מעט. נסיים בתפילה של כולנו. וזכינו הקדוש ברוך הוא לגדל בנים. ובני בנים חכמים ונבונים, אוהבי השם, יראי האלוקים, אנשי אמת, זרע קודש בהשם דבקים, ועושים כל מה שהקדוש ברוך הוא חפץ מאיתנו, נתפלל ונהיה ברוכים. צוות פה זה צוות דתי שמקבל אותי במאת האחוזים, אני בוועד בית הספר, על אף שאני עוד לא מצליחה לשמור שבת. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אני לומדת מהם הרבה מאוד דברים, גם בענייני הלכה. הם בפירוש יודעים לומר מה מותר ומה אסור. הם לומדים דרך ארץ, דרך אגב, ומזכירים לנו המבוגרים נשכחות. ואני רואה שלחינוך הדתי יש השפעה על הביטחון הסביבתי. אז אני חושבת שכשהבסיס שלך הוא אמונה ודרך ארץ, אתה מגדל ילדים לגבולות מאוד ברורים. אני מרוצה מהחינוך הממלכתי דתי. השנה העברנו שני ילדים ממסגרת חרדית. אחד העברנו ליסודי ואחד העברנו לישיבה תיכונית. הילד הגדול בכיתה רב היה לו הישגים חלשים. אנחנו רואים בערך 3 חודשים אחרי זה שינוי מקצה לקצה. באמת, הילדים הגיעו להישגים. הצוות המקצועי בממלכתי דתי מעולה, שמים לב לילדים. גם מבחינה תורנית דתית, אני רואה שהילדים השתפרו. והילד חוזר לפה, ואני רואה אותו לבד, הולך פותח ספר, ומראה לי, ובאמת קורה. חבל שלא עשינו את זה בהתחלה. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. אני מאוד אוהב לשיר, שמקשים אני לעלות לבמה. אני מרגיש שאוהבים אותי, שחושבים עליי, שמערכים את הכישורים שלי. נווה המיאל זה להיות מסביב לנער 24 שעות. עבודה פרטנית, הוראה מתקנת, אחד על אחד. שיעורי אומנות, שיעורי מוזיקה, רכיבה טיפולית, סוסים, אופניים, משלימים פערים, לומדים את כל המקצועות. בסופו של דבר הוא יוצא מכאן עם 6 יחידות בגרות ועם מקצוע ביד. אנחנו מסייעים לחניכים ליצור לעצמם היום את תמונת העתיד. כשיונתן היה בן 2 הוא חלה בסרטן ועבר תקופה מאוד מאוד קשה בבית חולים, ממש גרנו בבית חולים שנה, ואחרי שנה הודיעו לנו שהכל בסדר. אתה הולך איתו לגן שעשועים, שמח, אם הוא רוצה לשחק עם כמה ילדים, אז אומרים לו, יש לך פנים עקומות, מישהו מאח לך את הפנים? ובגיל 4 הוא נכנס לגן בפעם הראשונה בחיים שלו. הוא עבר שנה לא פשוטה, הוא לא התחבר. לא יצא משם קשרים חברתיים,
פתאום התחלתי לחשוב שאולי זה לא המקום בשבילו. שלי התחילה ככה לגולל את הסיפור האישי של יונתן. אמרתי לה, אני לא יודעת להגיד לך אם כן או לא, ההחלטה היא תהיה שלך, אבל אני רוצה לספר לך רק על החזון שלנו. אהבה, אמונה, אכפתיות ואחריות. חזון ארבעה אלפים. הלכתי הביתה ולא יודעת, לא היה לי ספק. זה המקום שיקבלו אותו כמו שהוא. יש כאן ערכים, יש כאן חינוך, יש כאן תורה. ואמרנו, זה התורה שתהיה שלנו. וחשבנו איך אנחנו מציגים את זה מול המשפחה. אנחנו לא מגיעים מעולם דתי לגמרי. אנחנו מגיעים מעולם חילוני לחלוטין. והיה הלם, הלם גדול. ראש המשפחה, הבעל שלי, והוא אמר, אין מצב, אין מצב שהילד הולך לממלכתי דתי. וסבתא רבא, שהיא אימא שלי, מה את עושה, הבת שלי? אתם עושים עוול לילד, זה לא מספיק. מה שהוא עבר? הוא נהיה מקובל חברתית, הוא מצליח בלימודים, וכל כך כיף לו לקום בבוקר וללכת לבית ספר, שהוא ממש שואל אותי מתי הגיע הבוקר, וזה לא מובן מאליו. כשאני הולך לבית ספר, אני רואה ילדים שכבר בדרך, יונתן שושן, יונתן, יונתן. זכינו להגיע למקום הזה שהוא כל כך מאושר, שהוא בריא, שהוא שמח, שהוא במקום הזה, בבית ספר הזה, עם הסביבה הזו, עם הצוות הזה. כשאנחנו עולים במעלית, אז יש מראה בחזית של המעלית. אז הוא עומד מול המראה כל בוקר מחדש, ומסתכל על עצמו במעלית. ואני אומרת לו, הכל יהיה בסדר, יונתן, אתה תראה. ניתוח אי אפשר לעשות עכשיו כי הוא עוד גדל. אבל כרגע הציעו לו זריקות מחומר שנקרא חומצה הילרונית, שזה חומר טבעי שיש אצלנו בגוף, שהוא ממלא את החלל ששקוע, וזה משהו שצריך לתחזק אותו כל שנה בערך. אני מאחלת ליום הזה שהוא יסתכל במראה במעלית ויחייך, רק יחייך, ולא יעמוד עצוב, זה הכל. הוא אוהב לגו, הוא כמה שיותר מסובך, ושעות הוא יושב ומרכיב עד שאנחנו רואים את התוצאה הסופית. אני רואה את יונתן דווקא כאיש הייטק, עם כל החיבורים הלגויים שלו וכל התכנות והמחשבה הסטארט-אפית הזו שלו. אני חושבת שהוא יגיע רחוק ואני תהיה לי הזכות הגדולה להגיד שהייתי המנהלת שלו. אני רוצה לבשר לכם שיונתן קיבל את התואר מצטיין בית החינוך. ובמעמד זה אני רוצה להעניק לו פרס הצטיינות על היותו סמל ודוגמה לכוח רצון, התמדה ומצוינות. בבקשה יונתן. החליטו נועה רקל חמד להקים קרן לסיוע לילדים חולים בחמד. בשעה זו עוברים ביניכם נועה רקל לאיסוף תרומה עבור הקרן, אשר תממן בין היתר את טיפולי שיקום הפנים של יונתן. תודה.
קהל נכבד, אני מתכבד להזמין את להקת כפר הנוער נווה עמיאל בליווי להקת הררם לביצוע קצבי ומחודש להמנון החמד. בבקשה. Thank you.
נכבד, אני מתכבד להזמין את מר גד דאי, יושב ראש ארגון המורים הדתיים בהסתדרות המורים. בבקשה. שלום לכל החברים, ברשות כל הנוכחים, כל אחד כבודו, תוארו, מעמדו. פרשת השבוע, בלק, בלעם רצה לקלל ונמצא מברך. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. כותב רש"י על פסוק זה, שראה את פתחי אוהליהם, שאינם מכוונים זה מול זה, ראה מציאות שבה אין אדם מתבונן על מעשה חברו ואינו מדבר על מעשה חברו ללא לשון הרע ורחילות, מציאות של שמירת הצניעות של אדם מפני חברו ושל כל אדם את צניעותו של חברו. בלעם לא הכיר בתרבות שממנה בא ערכים שכאלה, ערכי כבוד הדדי, סלידה ומרחק מרחילות, חטטנות, קנאה ורחילות, חברה שכל כולה מתנהלת על פי מצוות ואהבת לרעך כמוך. משום כך נפעם למראה עיניו וברך את ישראל. אל ביתו של בעל חפץ חיים זצ"ל הזדמן פעם אורח, תייר מארץ רחוקה, בהתבוננות סביבו הבחן האורח בפשטות שאפיינה את הבית. כל מה שנמצא בבית היו רק הדברים ההכרחיים ביותר. כאשר הביע התייר תמיהתו על כך באוזני מערכו, ישב לו חפץ חיים בשאלה, ורהיתך שלך איכן הם? ישב לו האורח וסיפר שבארץ שממנה בא ביתו מרוהט ברהיטים מפוארים, אך כעת הוא מצוי בארץ זרה, ומשום כך הוא מסתפק בפריטים ההכרחיים הנצרכים לו במלון שבו הוא מתגורר. נעלה לו יחפת חיים ואמר לו, אף אני נוהג כמוך, בעולם הזה איני אלא אורח, עובר אורח, מקום מגוריי האמיתי הוא בעולם הבא. שם אקבע את ביתי, ומשום כך כל השתדלותי היא לרכוש אוצרות נצח בעבודת השם יתברך, ובהם אראית את בית הקבע שלי. רבותיי, זו דרכו של החינוך חמד, חינוך של תורה עם דרך ארץ, ענווה, צניעות, עזרה לזולת, אחדות בחמד, הורים, תלמידים, עובדי הוראה בכל שלבי החינוך, וכולם משפחה אחת, מאוחדים כאש אחד בלב אחד. חז"ל מסבירים כלל גדול, ולפי בכל מקום שבו נאמר בתורה ישראל בלשון יחד, כמו הפסוק הראשון, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי, מרמז הדבר שהיו בני ישראל באותה שעה מלוכדים כאש אחד, כמו שנאמר במעמד הר סיני, ויחן שם ישראל נגד ההר, ובאר רש"י, שחנו כאיש אחד בלב אחד. תודה רבה לכם. אצל הוריי בביקור, אני
אני חוזרת בחזרה בדרכי אל היישוב. אני שומעת רעש גדול מאוד, מתחים, פיצוצים גדולים, ומצאתי את עצמי מתחת למסעית. אני ועדלי מסענו לקודות מתחת למסעית. את אביגיל ונעמה הצליחו לחלץ די מהר, ואני ידעתי מאותו רגע שהחיים שלנו משתנים. יושבת בכיסא לידה ובוכה וזועקת לקדוש ברוך הוא, עד שבאיזושהי נקודה אספתי את עצמי ואמרתי, אני חייבת לקום מהמציאות הזאת, ואמרתי שאנחנו מפה צומחים. לי היה ברור שהתפילה הוא כוח חזק. הקדוש ברוך הוא נתן לי איזשהו שיעור פרטי שאומר לי, הדווח המודה שלי, את יכולה על כולם, בענייני נשמות אני מחליט. אדלי גם במותה אמרה אמירה מאוד מאוד ברורה, זוהי מדינתנו, זוהי ארצנו, אדלי נולדה כאן ואדלי נקברה כאן. ולא תמיד הכל נכון, הכל מובן. הניסיון הזה נתן לי הרבה מאוד תעצומות נפש והרבה מאוד אמונה. אני הבטחתי למשפחתי והבטחתי גם לעצמי שאנחנו את החיים ממשיכים. עם הקשיים אנחנו אוספים את עצמנו עם כל הקושי וממשיכים בחיים. אני משתדלת לנתב באמת את כל המחשבות האלה שלה, אולי ולמה וכמה ואיך לעשייה. הדל הראשי תיבות זה אני דואג לאחר. כמה זה מתאים, כמה זה סימבולי לכל מה שעברנו בשנתיים האלה. כמה חסד, כמה נתינה, כמה תעצומות נפש, כמה אמונה. חרבנו את הבית שלנו עד היסוד בשביל הדלי, להתאים אותו, להנגיש אותו, שיוכל לקלוט אותה בצורה ראויה. בסטודיו של הדל אנחנו מייעדים אותו לבית מדרש סלש חדר רוח גדול, ואני כל פעם אומרת לבנות, נסתרות דרכן, לא יודעים מה היה אמור להיות, מה עתיד לקרות, תהיו בטוחות שהתפילה היא כוח. מחזיק חזק עלה קטן שלי. שלום לכולם. לעמוד על במה זו, אני עדיין מתרגשת מהסרטון, תסלחו לי, כולי נרגשת. הספר שיוענק היום לכל גני הילדים בחמד לזכרה של אדלי שלנו, השם יקום דמה, מעורר בי התרגשות. בת 4.5 שנים הייתה אדלי במותה. לפני כשנתיים, ג' סיוון תשג, אדלי שלנו נבחרה. כולנו נבחרנו. לא שאלו אותנו ולא נתנו לנו את האופציה לבחור. מצאנו את עצמנו בתופת, נרגמים במתח של אבנים, נלחמים על החיים. הלילה הזה שבו ראינו אותה במחלקת טיפול נמרץ בשניידר, לא ימחק מזיכרוננו. כל כך קטנה ושברירית, שוכבת במיטה כל כך גדולה, מחוברת לכל כך הרבה צינורות, נפוחה, כאובה ולא מגיבה. חיינו השתנו בשנייה. אדלי הייתה ילדה חכמה, פעלתנית ומלאת שמחת חיים. יופייה החיצוני והפנימי היה מוקרן לכל עבר. מרגע פציעתה בחרנו בחיים, למענה ולמען אחיותיה. החשיבה הייתה תמיד אופטימית, עם הרבה אמונה שהכל מאיתו. הצבנו בפנינו מטרה שאת הדלוי אנחנו מעמידים על הרגליים. לא עניין אותנו דבר, ההתגייסות הייתה טוטלית. זכינו באור גדול, בנשמה ענקית, שהעניקה תעצומות נפש לעם ישראל. חסד גדול, נתינה אינסופית, התגייסות מרהיבה לעזרה,
ללא קשר למגדריות, לשאלה אם אני שומר מצוות או לעמדותיי האידיאולוגיות. בשנתיים האלה אדלי הרעידה, הרעישה וריגשה בנוכחותה. בשנתיים האלה קיבלנו כל כך הרבה שהחלל עצום, החוסר משמעותי ואין מנחם. נסתרות הן דרכיו של הבורא, לא נבין את שיקוליו. ברור שאת התשובות לשאלתנו יהיו בגדר של אולי היה כך, עדיף שלא, נשאל. אדלי השאירה צוואה ענקית בעולמנו. מלחמתה לא הסתיימה. ההשפעות שזרעה מצמיחות עשייה חברתית. אמנם אנחנו נשארנו כאן חסרים, אבודים, כאובים, אך עם כוחות גדולים, להמשיך ולהפיץ את אותו אור גדול, את אותה אמונה. כשמה של אדל, אני דואג לאחר. מתוך אמונה שלמה שעשייה ציבורית זאת תעניק שפע של טוב לעם ישראל. אסכם בדברי תודה לראשי החמד, שנתנו לנו את הזכות להחיות את אדלי בספר ילדים לזכרה. ספר זה מאגד בתוכו ארבעה סיפורי חז"ל אודות אמונה ותפילה, והוא מהווה עבורנו מזון רוחני לילדי ישראל. ספר זה הוא הראיה לכך שאלו הערכים שהחמד מחנך לאורם לא רק בעת צרה אלא מגיל צעיר. כולי תקווה ותפילה שהספר הזה ימצא את דרכו אל לב הילדים ויניב שם פירות טובים. ובבניין ירושלים ננוחם במהרה בימינו, אמן. התחלנו לעבוד על הנושא של מהפך בנושא של שירות משמעותי. לומר את הדברים בצורה הכי נוקבת שיש, שצריכים ללכת לשירות משמעותי, צבאי ולאומי, אבל שירות משמעותי, הרבה קרבי. חידדנו את המסרים האלה, עבדנו על הנושא הזה מאוד חזק עם כל מיני פעילויות מגוונות. כיתה י"א היה גדנה ו... אני זוכרת, כולם קיבלו ככה את המדים, ולא היה מידה מתאימה לבן. שקל בסביבות ה-120 קילו. בן החליט לקחת את עצמו בידיים, ולשמוע תזונה נכונה וכושר גופני. היה לו חלום להגיע לגולני. אני שואל אותו, הוא מספר לי שהוא נכנס לכושר, והוא מתאמן, והוא רוצה ללכת לגולני. במובן הדבר הזה... הפך לנושא שיח קבוע בינינו. יש לציין שהייתה לו מחנכת מדהימה שמשכה אותו והכניסה אותו לכל זה ולא עזבה אותו, וכמובן המנהל, שהמנהל באמת הוא גם גולני, גולנצ'יק בדם, זה שהוא החדיר להם את גולני בבית ספר, וגם בן היה אוהב הרבה לשמוע סיפורים מעידו. מבחינתי, גם מבחינה אישית וגם מבחינת המסרים שאנחנו מנסים להעביר גם בעולם החמד, זאת גאווה גדולה לראות תלמידים שמובילים. לצו הראשון הוא היה כבר במישהו, ירד כבר איזה 20 קילו, והוא ניגש לשם והוא אמר להם שהוא רוצה להתגייס לקרבי. הוא אמר להם שהוא רוצה ללכת לגולני והוא רוצה להיות לוחם, וכל זה הוא עושה בשביל הצבא, בגלל זה הוא יורד במשקל. בלשכת גיוס הכל היה מרגש, כאילו, אני חושבת שזה היה היום הכי מרגש.
כאילו, אתה רואה ילד שגידלת וטיפחת, ופתאום מגיע לבגרות שלו, והוא הולך לתרום למדינה, הולך לקרבי. בסיום מסע קומטה אנחנו הגענו לטקס, ואני לא אשכח את זה שהממם שלו והממפם באו אליי ואמרו לי, יש לכם היום הפתעה. קיבל מצטיין פלוגתי, שולח את התמונה בקבוצה. נכנסתי לחדר המורים, אמרתי להם, אני רוצה לספר לכם, איפה נמצא בוגר של בית הספר. הנה בוגר שמצטיין פלוגתי, עוד גאווה לכולנו, זה אומר שהדרך היא נכונה, צריך להמשיך אותה. הוא סיים את י' ב' בידיעה שהוא עוד יחזור, הוא עוד יחזור לשפר את הבגרות שהוא לא עבר. הוא כבר התגייס לצבא, ונשארה לו בגרות באזרחות. המועד המיועד היה מאוד חורף, הוא נכנס כאן, והוא לא עמד בזה, פשוט נרדם. לא כל בוגר שמסיים בלי תעודת בגרות, מגיע בטח לא בשנה הראשונה, מה שנקרא, כדי להשלים את הדברים. הקיץ שהוא היה אמור לחזור לעשות הבגרות, זה היה שבן נכנס לעזה, ואז התחיל כל המבצע. בלילה בו נכנסנו בכניסה הקרקעית, עוד ב-10 בלילה כתבתי בפייסבוק של בית הספר, כתבתי למורים שבשבוע וחצי עלו פגשתי בוגרים, וכתבתי להם, אני רואה נוער שלא יאמרו לי שבצבא הוא מה שנקרא הפך לגבר. זאת אומרת, אני אומר להם, זה נוער שלפני 7-8 חודשים ישב אצלכם המורים על ספסל הלימודים. מה שיש להם כאן, הנחישות הזאת, הרצון, הערכים האלו, הם מה שאתם שמתם להם בתיק. ואחד מהם, אני אומר, זה בן. בן לא היה אמור להיכנס בכניסה הזאת. והוא התעקש ועשה שם, חפר שם לכל המפקדים, ולא מעניין אותי, ואני אכנס, ואם אתם לא תכניסו אותי, אני אכנס ברגל. זה מה שהוא רצה. תמיד אמר לי, אמא, אם תהיה מלחמה, אין מצב שאני לא נכנס, כאילו בשבילי זה לא יהיה שירות. ידעתי כבר, בהרגשה שלי כבר ידעתי שקרה משהו לבן. התעוררתי והרגשה של אמא. הם הגיעו, אפילו לא שאלתי אותם אם הוא פצוע. ידעתי שהוא נהרג. ארבעה חודשים אחרי שהוא נהרג, הזכרתי בקטע הזה שהוא לא סיים את הבגרות באזרחות, ואמרתי, כאילו, הוא כל כך רצה את זה, ולא חבל, כאילו, רק אפילו, אתה יודע, בשביל סגירת מעגל כזאת. אמא של בן, שרית, פנתה אליי במהלך השנה האחרונה, והיא אמרה לי שאלה אותי לגבי אופציה של לקבל תעודת בגרות עבור בן. ושאלתי אותה, שרית, למה את צריכה את זה? היא אמרה לי, אני לא יכולה להסביר לך, אבל לי זה ייתן משהו. המלחמה שהוא נלחם בשביל להוציא את התעודה, והרצון שהיה לו, וכל הדרך שהוא עבר, אני חושבת שמגיע יותר. את האזרחות שלו הוא הפגין במקום אחר. אני לא אשכח את זה, עידו היה בטיול מהבית ספר, ואז איתו התקשר, כולו נרגש. ושרית, אנחנו רוצים לבשר לך שאישרו לנו לבן את התעודת בגרות. אני חושבת שגם מבחינתי זה סגירת מעגל לדעת שגם אחרי מותו הוא קיבל את התעודת בגרות שלו. בחיים שלו כל דבר שהוא רצה הוא השיג, וגם במוות שלו הנה הוא השיג, השיג את הבגרות. להזמין למעמד המרגש את שר החינוך מר נפתלי בנט להענקת תעודת הבגרות של בן וענונו, זכרונו לברכה. את התעודה יעניק השר להוריו של בן, שרית ואילן וענונו.
אמא ואבא של בן, הייתי אצלכם לפני שנה בבית, באחד הימים הקשים בחייכם. בן מסמל עבורי את כל היפה בציונות הדתית, בשילוב בין תורה, אמונה לעשייה. בן הלא לא השלים את הבגרות שלו רק בגלל מבחן אחד, מבחן באזרחות, ובשבוע סדאות הוא הגיע במיוחד כדי להשלים את הבגרות, והוא נרדם על המבחן ולא הצליח להשלים את המבחן. אבל אז הוא אמר שהאזרחות הגדולה ביותר זה לתרום למדינת ישראל, לעם ישראל, בתוך צבא ההגנה לישראל. שרית, הייתי איתך, ובן לא נפל עכשיו. הוא נפל על הצלת חיי יהודים בארץ ישראל, ואת לא בחרת, אבל את חלק מהשרשרת הנצחית של האימהות היהודיות לדורותיהן. הייתה אימא ששכלה את בנה בתקופת יהושע בן נון, כשכבשו לראשונה את ארץ ישראל, והייתה אימא ששכלה את בנה בתקופת דוד המלך, ובבית ראשון ובבית שני ובגולה כשלא הייתה לנו מדינה משלנו, וגם בשיבת ציון. אנחנו פה בזכות בן ובזכות כל הבנים, ובשם כל החמד ובשם כל עם ישראל ובשם ממשלת ישראל, אני מצדיע לכם ואני אוהב אתכם. תודה רבה. הקיום שלנו כאן בארץ ישראל הוא רצף ארוך מאוד של קורבנות. היום נשאתי הספד בהלווייתו של מלאכי רוזנפלד, השם ייקום דמו, שנפל רק כי הוא חזר ממשחק כדורסל, כי הוא קידש את החיים. יש לנו אויב שמקדש את המוות, אבל התשובה שלנו, של העם היהודי ושל הציונות, תמיד הייתה החיים. שרית, אחותו של מלאכי, ישבתי לידם, היא אמרה לאבא שלה, רק תדבר שירה, רק תדבר טוב, אנחנו לא באותם כללים. אנחנו יהודים, אנחנו מוסריים, והמענה שלנו זה לבנות עוד בית, לבנות עוד משפחה בישראל, ללדת עוד ילדים ולחנך עוד דור, דור נצח של העם היהודי כאן בארץ ישראל. אני כאן בשביל לומר לכם, מורים, מורות, מנהלים, מנהלות, גננים וגם גננות, לומר לכם תודה. אתם מדהימים. החמד והחינוך הציבורי של החמד הוא נשמת אפינו. אני למדתי בחמד, ילדיי לומדים בחמד, החמד הוא בית חינוך ערכי, יהודי וציוני.
החמד פורס את כנפיו כדי להכניס פנימה את כולם. החמד זה אנטי-אליטיסטיות. בוודאי, אנחנו בעד מצוינות, אבל אנחנו מקבלים את כולם. לא שואלים אף פעם מה צבע האור, לא שואלים אף פעם מה הרמה הכלכלית של ההורים, רק פותחים את השער ונותנים חיבוק. ואני גאה בחמד במדינת ישראל. בשנה האחרונה, גם בעת חטיפת הנערים, ראינו את החמד במלוא עוצמתו. ראינו איך החמד מאחד את כל עם ישראל, ואיך החמד מדבר בחיוב, לא בשלילה, באחדות, לא בפלגנות. ולכן האיחול הראשון שלי לעצמנו הוא להמשיך. להמשיך בדרך הקשה, היומיומית, של חום, של ערכים, של גאווה במדינה שלנו, של לומר אני אוהב את ארץ ישראל, אני אוהב את עם ישראל ואני אוהב את תורת ישראל. אבל החמד גם פעל השנה לקידום הישגים לימודיים, ואנחנו התקדמנו מאוד בציון שלם תוך הגדרת מקצועות ליבה ותוכנית עבודה ממוקדת לקידום ההישגים באנגלית. צריך לומר לעצמנו, יש לנו פער באנגלית. עד היום אני לא מבין למה, אבל אסור שזה יהיה. אנגלית הוא כלי עבודה ליבתי לכולנו. תחשבו איך הייתי מדבר ב-CNN אם לא ידעתי אנגלית. אבל ואנחנו חייבים להמשיך בזה. זה גם לא סוד שבעשור האחרון מדינת ישראל חווה קטסטרופה שקטה, אבל אמיתית, במקצועות המדע והמתמטיקה. ירדנו מ-13,000 מסיימי 5 יחידות בגרות במתמטיקה ל-8,500. ואנחנו עם הספר, אנחנו אומת הסטארט-אפ, החדשנות. אנחנו הולכים להפוך את המגמה בצורה מאוד אגרסיבית. ואנחנו נשקיע בזה המון וגם נמדוד את העניין הזה. אנחנו בוודאי זכאות זה חשוב, אבל גם איכות ומצוינות בתעודה זה חשוב, ואנחנו נמדוד את מסיימי 5 יחידות במתמטיקה וגם במקצועות אחרים, כדי לראות שאנחנו לא רק מדברים על כמות אלא גם איכות. הדבר השני, לב לדעת שבעצם תוכנית וגישה שהקדימה את מה שנקרא למידה משמעותית, החמד פרץ וסלל את הדרך לכל החינוך במדינת ישראל. אנחנו ממשיכים. המערכת ספגה הרבה מאוד טלטלות. כרגע מה שאנחנו צריכים זה יציבות והמשכיות בעניין הזה. אני אספר לכם סיפור משלשום. עשיתי ביקור בית פתע בריאלי בחיפה. אני מרבה בביקורי פתע, אתה לומד קצת יותר מהביקורים הרשמיים. ואני אגיד לכם מה קרה. פגשתי שם מורה לתנך, והיא סיפרה לי מה היא עשתה עם מגילת אסתר. היא חילקה, כל ילד קיבל דמות, היה צריך לחקור עליו גם במגילה וגם במדרשים, ואז הם עשו מעין הצגה שמספרים את אירועי המגילה, אבל כל אחד מנקודת מבטו. הרי תשבו בין האירוע הזה לבין לו המורה הייתה עומדת בכיתה ודוחסת את החומר, זה היה אפילו לא נכנס לאוזן אחת, שלא לדבר יוצא מהאוזן השנייה. ועכשיו הילדים לעולם לא ישכחו, כי הם למדו, הם חוו, הם פיתחו, הם חשבו, הם יצרו. ורק הדרך הזאת של יצירה, של חיבור, ולא הדחיסה הרגילה, מה שכל כך הרבה היום בחמד עושים, את הפרויקטים ולמידה מבוססת פרויקטים ולמידה משמעותית, ולא משנה איך נקרא לזה, יש בחמד עולמות שלמים. אנחנו צריכים להמשיך לחדש ולפרוץ כדי שבאמת זה ייכנס מהלב לראש, ולא ישירות לראש, כי זה לא נשאר שם.
החמד, כרגיל, ממשיך להוביל בקליטת עלייה, בקליטת ילדים רבים ובני משפחותיהם עולים מאתיופיה ומצרפת ומארצות הברית. אנחנו חווים עלייה צרפתית משמעותית. רוצה להגיד לכם, כשאני חושב חמד, יש מילה אחת שקופצת לי לראש, המילה היא הנני. כשיש משימה לאומית, החמד קם ואומר הנני. כשצריך לקלוט עלייה, החמד קם ואומר הנני. כשיש משימה חינוכית, החמד קם ואומר הנני. וכשיש משימה התיישבותית, החמד קם ואומר הנני. וכל החינוך שלנו לצבא ולתרומה היא סביב הנני. יש לנו עוד כברת דרך, אנחנו רחוקים משלמות, וברוך השם אנחנו רחוקים משלמות, אבל אני רוצה לדבר עליכם ולומר, מלא מעט ביקורים שעשיתי בבתי ספר בכלל ובחמד בפרט, כולם מדברים על כמות הילדים בכיתה. זה חשוב מאוד, אני מטפל בזה, טיפלנו בזה כבר בתחום הגיל הרך, כי אמרנו שגיל ארך בראש. להגיד היפוך פירמידה זה נחמד, אבל צריך לעשות את זה. השקענו 500 מיליון שקלים כדי שבעזרת השם, בפתיחת שנת הלימודים הקרובה, יהיה לנו חינוך בגיל הרך איכותי יותר. לא 35 ילדים עם גננת וסייעת שחציים בני 2 ו-10 חודשים וצריך להחליף להם חיתולים, אלא 3 מבוגרים. ולכל גננת, תודה, ולכל גננת היא תקבל גם תקציב, והיא תנהל את התקציב, היא תחליט מה עושים עם הכסף. אתם יודעים למה? כי היא יודעת יותר טוב מאיתנו, ובכלל אתם יודעים יותר טוב מאיתנו. וגם לכל 15 גננות תהיה מנטורית, גננת מובילה, מנוסה יותר, שעובדת בפועל כגננת, היא תתוגמל על זה. כי גננות, בשונה ממורים ומורות, הם לבד. אין להם חדר מורים לחלוק, להתלבט, לפתח, נייצר קהילות. אז זה קורה, גילי 3 ו-4. אנחנו ננסה גם לפעול 0-3, כי כרגע כל הגיל הזה נמצא במקום הלא נכון, צריך לעבור למשרד החינוך. אבל פה הדרך עוד ארוכה ואני לא מבטיח. אבל גם צפיפות בכיתות, גם טכנולוגיה, גם בינוי, הכל טוב ויפה. צריך וצריך וצריך ונעשה את זה. אבל הרבה יותר חשוב מאיזושהי טכנולוגיה, כן או לא, או אפילו כמות הילדים בכיתה, זה רק דבר אחד. המורה והמורה. זה בסוף מה שקובע. ולכן זה המיקוד שלנו, והכל רק תלוי בכם. אני מבקש קודם כל להודות לכם, וגם לבקש מכם שתמשיכו להיכנס ולחדש וליזום ולנסות שיטות חדשות, ואם הן מצליחות לשתף עם חברים, ואם לא מצליחות לא נורא, ממשיכים הלאה. אבל כל הזמן היזימה הזאת של שיטות יצירתיות יותר, ללמוד תורה, ללמוד היסטוריה, להבין איך אנחנו מגיעים לנפש של הילד ולחלוק, לחלוק עם החברים, לחלוק עם המורים האחרים, לחלוק איתנו. וככה כל הזמן נוכל להתקדם. אני רוצה להודות לכם, לאחל לכם קיץ משמעותי, קיץ עם טיולים, הרבה טיולים בארץ ישראל, בנחליה, בשביליה. זאת הלמידה המשמעותית ביותר שקיימת. ורק לומר לכם, אני אוהב אתכם, תודה רבה. ויש לי עכשיו את ההזדמנות להודות לאיש המופלא, לאיש החזון, לאיש הנשמה, ומעל הכל הנשמה, לאברהם ליפשיץ, חבר ומנהיג. תודה רבה, אברהם. ברוכים אתם להשם,
כל הקהל הקדוש הזה, מנהיגי החינוך, זכינו, שמענו משר החינוך, מר נפתלי בנט, דברים בעלי תוקף, אמונה, דברים של צניעות ודברים של מצוינות, דברים של הרבה כבוד ועוז לחמד, ודברים של אתגר ועשייה שעוד לפניו ולפנינו. אולי הוא כבר יצא מכאן, אבל אני מאחל לו ולצוותו קודם כל אריכות ימים בתפקיד. זה לא תפקיד לשנה שנתיים, זה תפקיד לפחות לארבע שנים, ואני בטוח שאם כך יהיה אנחנו נזכה לראות בעידן הזה, בתקופה הזו, פירות מצוינים ומבורכים, פרי הארץ לגאון ולתפארת, מכל ילדינו, ילדי ילדות החינוך הדתי, מ-0 עד 3 כמו שהוא אמר, ועד למעלה מי"ב, מכללות. גם במכללות אנחנו נמצאים עכשיו בתהליך מאוד מעניין של מעבר מלא לעולם האקדמיה והתקצוב האקדמי, ויש לנו מאבק, או צריך לומר הצלחה ועשייה, גם ברמה הפוליטית מאוד מאוד ברורה ונחושה, גם יחד עם שר החינוך, לשמירת המעמד והזהות הדתית הציונית המיוחדת של כל המכללות, גם במעבר הזה למל"ג ות"ת, שהרי מן המכללות הללו כולנו באים, המורים, המורות, המנהלים וכל מנהיגי החינוך. מנהיגות היא הרי דבר עצום, ומנהיגות אנחנו לומדים ממשה רבינו. ובפרשה שקראנו נמצא משה רבינו עומד די חסר אונים בפני גזרה קשה. יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני כל הקהל, לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. אנחנו למדים קודם כל את המשימה העליונה של כל מנהיג, להאמין. להאמין זה לא להאמין בעצמו, זה לא רק, זה כמובן הבסיס, אלא זה לגרום לאחרים אמונה. האמנתם בי זה לא גרמתם להם את הגובה הראוי של האמונה ושל קידוש השם, לא קידשתם אותי לעיני בני ישראל. אם כן, מנהיג נדרש בראש ובראשונה להביא איתו משב גדול של אמונה, חיזוק גדול של אמונה, לחזק כל ילדה וילד, לחזק כל צוות מורים, לחזק כל בית ספר, לחזק כל מערכת באמונה הגדולה של היכולת, של הכישרון, של האהבה, של היופי שטמון בהם. וראינו כאן את היופי הגנוז בתלמידינו, במורינו ובכל מנהיגינו. זה דבר ראשון, למדנו מה תפקיד המנהיג. אבל ממשה רבינו, בעיקר עכשיו בסיום של עלילות ימיו, עוד לפני ספר דברים, בגזרה שנגזרה, אנחנו למדים מה נדרש ממנו ברמה האישית, לא רק ברמה הפדגוגית ולא רק ברמה של המסירות. ברמה האישית, מנהיג כמו מורה בכיתה, כמו מנהל בבית הספר, קשר את גורלו בגורל תלמידיו. מה הפשט? על זה יש לנו מדרש שיוצא מן הכלל במדבר רבה, פה בפרשה, במדבר רבה פרשה י"ט, כאשר התחנן משה. זה משולב בתוך פרשת והתחנן, שהתחנן משה 515 תפילות ולא קיבל ולא נענה במובן הפשוט. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה: משה, באיזה פנים אתה מבקש להיכנס לארץ? זה ביטוי ייחודי. באיזה פנים אתה מבקש להיכנס? איזה פנים יהיה לך? מה פשט איזה פנים יהיה לך? הרי אתה, למה אתה דומה? אתה דומה לרועה שראה את צונו של המלך. המלך הפקיד בידיך את צון הקודשים שלו, את כל צון אהוביו, ואתם עמי צון מרעיתי. המלך הפקיד בידיך את כל צונו, ואתה הולכת אותם במדבר ומתו כל הצון.
ואתה מבקש עכשיו להיכנס לפלטרו, לארמונו של המלך? איך אפשר? אתה השארת את כל הצון בדרך, מיתים במדבר. איך אתה יכול? איזה פנים יש לך להיכנס עכשיו כמנצח לארץ ישראל? נורא והיום, אבל משה עצמו לא חטא. אלא, אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שבחך יהיה שיאמרו עליך, זה האיש שהוציא 60 ריבו ממצרים, זה האיש שכברם במדבר, וזה האיש שמוציאם ומביאם אל ארץ ישראל. ולכן כתוב, לא תביא את הדור הזה, דהיינו, את הדור הנוכחי, דור הבנים של שנת ה-40, אתה לא תביא. את מי אתה תביא אל הארץ? את אבותיהם, את אלה שהוצאת ממצרים. אני לא מוותר לך, תפקידך החינוכי לא יכול להסתיים באובדן דור אחד וקפיצה על העגלה של הדור הבא. זה לא מנהיג. מנהיג זה מי שלא ויתר גם לצון שנשאר במדבר, והוא יכניס אותם עד האחרון שבהם, וגם אם זה יהיה לעולם של העתיד לבוא, הוא יכניס אותם עד האחרון שבהם לארץ ישראל. וזה בעצם חטאו במרכאות של משה רבינו. כי כולנו יודעים, כמו שלימדונו המפרשים, לא צריך לעסוק בחטאיו של משה, כל מפרש העמיס עליו עוד חטא ואין לדבר סוף, מה אנחנו נגיד? אלא זה לא היה חטא, זה פשוט הייתה מציאות של מנהיגות. המנהיג שהוציא הוא כמו רות המואביה, בעצם זה מתגלגל אחר כך. באשר תלין ילין, באשר תלכי אלך, ובאשר תקברי גם אני אקבר, ורק משם אני יוצא. זהו מנהיג חינוכי, המנהיג המודל של הנהגה שאין לה סוף לעם ישראל. מנהיג כזה הוא מנהיג מתלמידיו של משה רבינו, וזה בדיוק מנוגד לפרשתנו הבאה, פרשת בלעם. מה בין תלמידי אברהם אבינו ומשה רבינו, ומה בין תלמידי בלעם? כולכם מנהיגי חינוך יקרים, ובראשנו רואה נאמן רבי אברהם היקר והאהוב, כולנו מנהיגי חינוך כמשה רבינו, נתבעים לקדש ולהאמין, וקשרנו את עולמנו בעולמם של תלמידינו. באשר ילכו נלך, וליעד הגבוה שיגיעו הם, נגיע גם אנחנו. יהי השם עמכם ועמנו בכל אשר נלך, אמן.